שני אחים נפגשים לאחר שלא ראו זה את זה 20 שנה. בפעם האחרונה שראו זה את זה, הייתה ביניהם שנאה גדולה. אח אחד רימה את אחיו, והשני רצה להרוג אותו. מה יקרה במפגש ביניהם? האם 20 שנה הן זמן מספיק כדי לשכך את הזעם? האם אויב יכול להפוך לאוהב? בדיוק על השאלה הזאת מבקש המדרש להשיב, והוא עושה זאת באמצעות התמקדות במילה אחת המופיעה בפרשה שלנו, פרשת וישלח. הפרשה פותחת בהכנות של יעקב לקראת המפגש שלו עם עשיו, אחיו. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו ארצה שעיר שדה אדום. המסר שיעקב שולח הוא מסר של פיוס ושלום. הוא מבקש למצוא חן בעיני אחיו. הוא קורא לעצמו עבדך ולעשיו אדוני. המלאכים, כלומר השליחים, חוזרים ומדווחים שעשיו הולך לקראתו ואיתו מחנה של 400 איש. כמובן אנחנו זוכרים היטב שבפעם הקודמת שהם נפגשו, עשיו ביקש להרוג את יעקב, ולכן החשש של יעקב לקראת המפגש הזה מובן בהחלט. והנה לאחר כל ההכנות, לאחר המתנה הנדיבה שיעקב שולח לאחיו, לאחר המאבק בלילה עם האיש המסתורי, מגיע רגע המפגש. והרגע הזה, רגע המפגש בין האחים, מתואר בצורה מרגשת למדי. וירוץ עשיו לקראתו, ויחמקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו, ויבכו. אם נתבונן היטב במילה הזאת, וישקהו, כפי שהיא מופיעה בספר התורה, או בתנ"ך, או בחומש, נראה שהיא כתובה בצורה מיוחדת. מעל כל אות במילה הזאת מסומנת נקודה. יש כמה וכמה מילים כאלה בתורה שמנוקדות. למעשה מדובר בסימני מחיקה מקובלים בקרב סופרים בעת העתיקה. אולם חז"ל רואים בנקודות הללו, בצורה המיוחדת יוצאת הדופן של הכתיבה, סימן שמבקש מאיתנו לקרוא את המילה בתשומת לב מיוחדת, להבין היטב את משמעותה. ומהי בעצם המשמעות הזו? המדרש מביא שתי דעות שבעצם הן דעות הפוכות לפרש את המילה וישקהו. דעה אחת אומרת שהנשיקה לא הייתה אמיתית, שלא נשקו בכל ליבו. המדרש אפילו מוסיף ומפרט שלא בא לנשקו אלא לנושכו, ונעשה צווארו של יעקב אבינו של שיש, וכהו שיניו של אותו רשע. אם כך שואל המדרש, מדוע כתוב ויבכו? אלא זה בוכה על צווארו וזה בוכה על שיניו. הפרשנות הזו מזהה את עשיו כרשע ולא מאפשרת לו לשנות או לתקן את דרכיו. מה שהיה לפני 20 שנה הוא מה שיהיה לנצח. עשיו תמיד שונא את יעקב. אבל יש גם דעה שנייה, והיא רואה בנקודות שמעל המילה לא סימני מחיקה, אלא סימני הדגשה. מלמד שנחמרו רחמיו באותה שעה ונשקו בכל ליבו. עשיו לא הפך את אורו ולא שינה את זהותו, הוא עדיין האח הכועס, אבל ברגע הזה, ברגע המפגש, קרה משהו. רחמיו התעוררו על אחיו שאותו לא ראה כל כך הרבה שנים, ולרגע אחד הוא מרגיש קרבה אליו ונושק לו בכל ליבו. בתודעה היהודית לאורך הדורות התקבע רק הפירוש הראשון. עשיו הוא אדום, אחר כך מזהים אותו עם מלכות רומא הרשעה, בהמשך עם הנצרות. ושנים ארוכות של רדיפות ופרעות הפכו את המשפט בידוע שעשיו שונא ליעקב לאיזה מין מנטרה שלא מאפשרת שום ראייה אחרת של המציאות. אבל כדאי לזכור שלמשפט הזה יש גם חלק שני, והחלק השני מבקש מאיתנו לבחון את מעשיו של האויב שניצב מולנו, לא על רקע ההיסטוריה העקובה מדם, אלא לפי כוונתו באותו רגע, באותה שעה. אולי בכל זאת חל שינוי, אולי לרגע אחד יכולה להתעורר אהבה בין שני האחים היריבים? אני חושבת שזה מה שהמדרש הזה מבקש ללמד אותנו. אפשר להתבצר בעמדות הישנות שלנו ולקבוע שאויב תמיד נשאר אויב, אבל אפשר גם לראות בו בן אדם, אולי אפילו אח, ומתוך כך לנסות ולהביא לשינוי, להפוך את האויב לאוהב. שבת שלום.